בוקר טוב, צהריים טובים, כל אחד מתי שהוא שומע את השיעור. היום אנחנו מתקדמים במסכת עדויות לפרק א' משנה ט', והיום אנחנו נלמד על מצווה מאוד מיוחדת שקוראים לה מעשר שני. לצערנו אין את המצווה הזאת כבר היום, בכל זאת אנחנו נלמד על המצווה החשובה הזאת כדי שכשיבנה בית המקדש במהרה בימינו נדע מה עושים, איך עושים וכמה עושים. אז בואו נעשה הקדמה קטנה בשביל להבין את המשנה שלנו, אוקיי? אז ככה. אז המשנה שלנו מדברת על בן אדם, חקלאי, שמגדל את הפירות שלו, ויש לו ענבים, ויש לו אננסים וכו' וכו', ומכל התבואה הזאת הוא צריך להפריש משהו שנקרא מעשר שני. מעשר שני זה חלק מהתבואה שמפרישים בשנים א', ב', ד', ה' של השנים שמונים לשמיטה. אז הוא בא, לוקח את המשאית שלו ואומר, וואלה, אין לי מקום במשאית בשביל כל הפירות. מה אני אעשה? אני רוצה להמיר את הפירות האלה במטבעות, ואז לחסוך לעצמי את המשאית. במקום לנסוע עם משאית לירושלים, אני נוסע עם ארנק, שכל הכסף נמצא, ואז אני קונה בכסף של המעשר שני אוכל שאני אוכל אותו דווקא בירושלים. אז זה מה שעוסקת המשנה שלנו. עכשיו אנחנו נראה את המחלוקת של התנאים השונים לגבי המצווה הזאת. אז אומרת המשנה, פורט סלע ממעות מעשר שני, זאת אומרת יש לו הרבה מטבעות קטנים, והוא רוצה להמיר את זה למטבע של 5 שקל. אומרים לנו בית שמאי, בית שמאי אומרים, פורט את כל המטבעות הקטנים למטבע גדול. כלומר, הוא בא ואומר, אני עכשיו מה יעשה? אני ממשיך. אז אומרים בית שמאי, בן אדם שיש לו את כל הפירות האלה שראינו, הוא לוקח והוא המיר אותם להרבה מטבעות קטנים, הוא בא, לוקח את כל המטבעות הקטנים האלה, לוקח אותם והופך אותם למטבע גדול, ומעלה אותם לירושלים, ואין עם זה שום בעיה. באים בית הלל ואומרים, רגע חבובי, אתה לא יכול להמיר את כל הכסף למטבע אחד גדול, אתה צריך לעשות חצי חצי. חצי מהמטבעות אתה ממיר ושומר אותם כמטבעות קטנים, וחצי אתה יכול להמיר למטבע גדול. למה? כי אם בן אדם יבוא וימיר את כל המטבעות, אז מה יקרה לו? אז שהוא יגיע לירושלים, יש לו מטבע גדול ששווה הרבה כסף, אבל הוא צריך עכשיו חד פעמי, והוא צריך עכשיו ספרינג, והוא צריך עכשיו, זאת אומרת הוא צריך כל מיני דברים קטנים, קניות ראשונות בשביל העלה שהוא עושה בירושלים. אז אומרים בית הלל, אם עכשיו אני עושה החלפה של הכסף הגדול, וממיר אותו לכסף קטן, תהיה לי בעיה. מה תהיה הבעיה? הבעיה תהיה שיקחו לו עמלה. יש משהו היום שנקרא חלפן כספים. בא בן אדם שהוא רואה את כל התיירים האמריקאים שכבר לא הגיעו הרבה זמן לארץ, הוא אומר להם, you want shekel? give me dollar. ואז הוא מרוויח עמלה על ההפרש שבין הדולר לשקל, הוא לוקח קצת כסף בהחלפת כספים, ומזה הוא מרוויח כסף. אותו דבר גם בתקופת בית המקדש, היו אנשים שהם היו חלפני כספים. אז אומרים בית הלל, כשהבן אדם יבוא עם המטבע הגדול והוא ירצה להמיר אותו למטבעות קטנים בשביל כל מיני קניות שהוא צריך לעשות, ייקחו לו עמלה, והעמלה הזאת בעצם תפסיד את כספי המעשר, ולכן לפי בית הלל אסור לו לעשות את ההחלפה הזאת. אז זאת הדעה השנייה. עכשיו באים רבי מאיר וחכמים בסוף המשנה וחולקים במשהו קצת אחר. בואו נראה מה המחלוקת שלהם. אז אומר לנו רבי מאיר, אין מחללים כסף ופירות על כסף. זאת אומרת, אם יש לי פירות ששווים חצי שקל ויש לי עוד חצי שקל, אני רוצה לקחת את הפירות ואת המטבע ולהמיר אותם לשקל, אומר רבי מאיר, הדבר הזה אסור. בסדר? זאת אומרת, אסור לי לקחת כסף של מעשר שני ולהחליף אותו בכסף אחר. זה דעת רבי מאיר. אבל באים חכמים אומרים, רגע, יש
מצבים שמותר, יש מצבים שאסור. אם יש לי חצי שקל ופירות בשווי חצי שקל, אין בעיה, יש לך אור ירוק, אתה יכול להחליף את הפירות. אבל אם אתה רוצה, לעומת זאת, לבוא ולקחת פירות בשווי שקל ועוד כסף בשווי שקל, זה כבר יהיה אסור לך לעשות את ההחלפה הזאת ולצרף אותם בשביל להפוך אותם לשנייקל. בכל מקרה, הלכה כחכמים. עד כאן המשנה. בהצלחה בדף עבודה. כרגיל, אם מישהו צריך עזרה, אני תמיד זמין בשבילכם.